היום אנחנו נאמר מסך הבבא בתרא דף ק"ו, הדף היום מוקדש לידי הדר סטון, לעילוי נשמת אמה, אסתר רבינה בת רחל לאה ואברהם הלוי, והדף היום מוקדש על ידי משפחת הדרן בזום לרפואה שלמה לאיתן אפרים בן איילת, נכדה של בקי גולדשטיין שנפצע בעזה השבוע, ולכל חיילי צה"ל. אנחנו מתחילים עם משנה שדווקא קצת דומה למשניות הקודמות, בסימניו ובמצריו. אוקיי, חסרים קצת מילים כאן והרשב"ם משלים. האומר, אני קוראת ברשב"ם, אומר לחברו, בית קור עפר אני מוכר לך. אוקיי, המידה הייתה חסרה כאן, אוקיי? אבל בלשון המשנה, כאילו, במשנה כתוב, בסימניו ובמבצריו. מישהו מוכר קרקע ואומר, זה הסימן, זה המצר, כן? כלומר, מהזה של פלוני עד הזה של פלוני, כאילו, אומר בדיוק איפה הגבולות. אבל במשנה לא מופיע שאמר גם איזושהי כמות, אבל זה די ברור מההמשך שכנראה אמר גם בית קור עפר אני מוכר לך. Okay, כפי שאמר הרשב"ם, בתוך הסימנים והמצרים האלו שאתה רואה, הקור קח לך. אז בעצם אומר גם מה הגודל של השדה וגם בדיוק איפה הם הגבולות. עכשיו השאלה, okay, מה שלמדנו במשנה הקודמת, שאם אומרים פחות או יותר, אז אנחנו מניחים טווח שבעצם עד רבע קו לבית סאה, שזה בעצם אחד מ-24, כפי שלמדנו. זה הטווח שאנחנו אומרים, אם יש טעות בעניין הזה, יש מחילה. אבל במקרה שלנו, הטווח טעות הוא שישית, זה מה שנראה עכשיו. פחות משטות הגיעו, עד שטות ינקה. Okay, הלשון קצת מוזר עד שטות, אבל נסביר. אם זה פחות משטות, בעצם נתן חוט או יותר עד ועד בכלל אנחנו לא יודעים, זה בדיוק תהיה ויכוח בגמרא מה יש בדיוק בשטות, אוקיי? אבל אם זה פחות משישית, אוקיי? ואולי גם שישית, אנחנו לא יודעים עדיין, הגיעו זה בסדר. כלומר, במקום שיש מרווח טעות של, או מרווח שגיאה של 1 על 24, יש עד 1 כאילו שישית בעצם. זה הרבה יותר גדול. למה? בגלל שאמר בסימניו ובמבצריו, ובעצם הגדיר בדיוק מה השטח, אז אם יש טעות, כאילו אם כן, הם נותנים יותר מרווח טעות מאשר מקודם. אוקיי? כי כבר כנראה מקבל על עצמו אפילו עד סכום יותר גדול, כי כבר סימן את המצרים. עד שטות ינקה. אבל אם זה עובר את השטות, וזה בעצם הבדל יותר גדול משטות, כן, אז אנחנו אומרים כמו חמישית, רביעית, כן, רבע מהזה כבר מתקנים, אוקיי? ושוב, מתקנים זה יותר, אם זה פחות, כן, תלוי הכיוון, לא משנה. כאילו, אחד לטובת המוכר, אחד לטובת הלוקח, אנחנו צריכים לתקן. אז בגלל שאמר בסימניו ומצריו, אז זה משנה את העניין וזה משנה את האחוזים של הטווח טעות. עכשיו הגמרא נכנסת לוויכוח על העד ולא עד בכלל, או עד ועד בכלל, ומה קורה בדיוק בשטות. אז איתמר, רב הונא אמר שטות כפחות משטות. אוקיי, כשאנחנו אומרים שטות, מה קורה בדיוק בשטות? דרך אגב, הרשב"ם אומר לנו, שכחתי איפה ברשב"ם בדיוק, אבל שלא נתברבר ונחשוב שהשטות כאן זה מדיני הונאה, זה במקרה אותו עניין, אבל אין דיני הונאה בקרקע, נכון? זה כבר למדנו. זה, אין כזה דבר, הונאה בקרקע, ולכן זה במקרה, זה גם אותו השבר כאן, אבל זה לא קשור. אז רב הונא אמר שטות כפחות משטות, אוקיי? ולמה אני נזכרתי בזה עכשיו? כי גם כשהיה לנו הונאה, דיברנו על מה הדין, כן? פחות משטות יש מחילה, אם מישהו גובה יותר מדי, כן? עד שטות, יותר משטות ביטול מקח, ומה יש בשטות? נכון, הייתה לנו מחלוקת אם זה ביטול מקח, האם זה, כאילו, מה כשאנחנו בדיוק בשטות. אז גם כאן, המשנה הדגישה מה אם יש פחות הבדל משטות, ומה אם יש יותר, כן? אז לא הסבירו מה זה בדיוק שטות. אז רב הונא אמר שטות כפחות משטות, בדיוק בשטות,
אז אנחנו אומרים זה יותר דומה לפחות משטות, ואנחנו מניחים שיש מחילה. רבי יהודה אמר שטות כיותר משטות, ודווקא אומרים שצריכים להחזיר. אז בואו נסביר איך כל אחד קורא את המשנה. רב הונא אמר שטות כפחות משטות, הכי כמה. בגלל שהוא אמר ששטות כפחות משטות, הוא קורא את המשנה ככה. פחות משטות ושטות בכלל הגיעו. Okay, זה לא באמת נצרך שהגמרא תגיד את זה, אנחנו כבר יכולים להבין את זה בלי הגמרא, אבל בכל אופן הם מפרטים. אם כן במשנה כשכתוב פחות משטות הגיעו, שבעצם אין להחזיר שום דבר, זה הכוונה פחות משטות ושטות הגיעו. יותר משטות ינקה. כאילו כשכתוב עד שטות, שהלשון קצת מוזר, מה זה עד שטות? כי היינו חושבים פחות זה כמו עד, עד זה עד שמגיעים לשטות. אבל הם מבינים, עד שטות זה יותר משטות, זה ברור, ורק ביותר ינקה. זה מה שכשכתבים, כן, בסוגיות אחרות, הם אומרים את זה ככה, מה זה עד, עד ולא עד בכלל, או עד ועד בכלל, נכון? האם עד כולל גם שטות או לא? אז לפי רב הונא, זה עד ולא עד בכלל. ורב יהודה אמר, שטות כיותר משטות. אם הגענו לשישית, זה כבר כמו שעברנו את השישית, כפי שמופיע במשנה. והכי כמה, הוא קורא את זה ככה. פחות משטות הגיעו, עד שטות ושטות בכלל ינקה. אוקיי? אז העד זה עד ועד בכלל, עד וכולל שטות זה כבר יותר מדי וצריך לתקן. עכשיו אנחנו מביאים קושי, מיטיבי, על דעת רב הונא. מלשון המשנה, מיטיבי. אז שוב בואו נחזור, רב הונא אמר שטות כמו פחות משטות. ובעצם אנחנו מניחים שיש מחילה. אז כתוב במשנה, בסימניו ובמצריו, פיחת שטות או הותיר שטות. הרי הוא כשום הדיינים, אוקיי? זה מקור אחר, אנחנו, סליחה, זה לא מהמשנה, זה מברייתא. אוקיי? בברייתא כתוב, בסימניו, אוקיי, זה די דומה למשנה, זה מתחיל כמו המשנה, אבל יש קצת פירוט אחר. בסימניו ובמצריו, פיחת שטות או הותיר שטות. כאילו, אוקיי? אם זה, אם הוא פיחת או הותיר, הכוונה כאן זה, אם נתן יותר מדי, יותר משטות ממה שאמר, יותר משטות מהבית קור, או נתן פחות משטות מהבית קור. הרי הוא כשום הדיינים, הגיע. אם זה, אוקיי, שימו לב ללשון. כאן כתוב ספציפית שטות. לא כתוב פחות משטות, יותר משטות. שטות, שזה בעצם מה שאנחנו מחפשים. מה הדין בשטות? ומה זה אומר? זה אומר משהו קצת מבלבל ונראה את הבלבול עוד מעט. זה כמו שום הדיינים. מה זה שום הדיינים? אולי תזכרו, למדנו משנה בעניין שום הדיינים. שום הדיינים זה מקרה שיש לנו יתומים. והיתומים ירשו מהאבא את הקרקע שלו, וחייבים לשלם או זה אימא שלהם, או לאישה של האבא שלהם, שיכול להיות לו אימא שלהם. חייבים לתת לה מזונות. כן? זה מה שמגיע לאישה, כשבעלה נפטר, כן? יש לה סכום עד שהיא גובעת את הכתובה, יש לה את המזונות. המזונות באים מהקרקע של האבא. אז עכשיו הם צריכים למכור קרקע, כי אין להם כסף בוא נגיד. אז מה עושים? הולכים לביתים. הדיינים מעריכים, זה השומה, שומה. איזה מלשון שומה? הם עושים שומה, מעריכים. כן, שמאות. מעריכים מה השווי של השדה. ואז עושים כזה, כן, אנשים יכולים לבוא ולהציע הצעה. אבל הם עושים את ההערכה מה השווי של אותה שדה. אם הם טעו בשמאות שלהם, והעריכו שהשדה יותר משטות או פחות משטות, כן? אז שם, בשום הדיינים, אוקיי, וכאן אולי אני אמצא את לשון המשנה, רק שנייה, כן. אז תנן, אז אני ברשב"ם עכשיו, איפה שכתוב, הכי גרסינם בתוספתא, דווקא זה תוספתא, לא שמתי לב, בסימנה וצרה, פחית שטות או יותר שטות, כשום הדיינים הגיעו. אז בכתובו פרק אמנה ניזונת, תנן, שום הדיינים שפיחתו שטות או הותירו שטות, מחרן בטל. יש משהו קצת מבלבל כאן, כי מה כתוב? זה בעצם אומר עד שטות ולא כולל שטות, כאילו אם זה פחות משטות, אז המכר קיים.
אבל אם עשו טעות בשטות, או כנראה ביותר משטות בהערכה שלהם, המכר בטל, אוקיי? אם תזכרו, אם אתם זוכרות, זה משנה מפורסמת, כי מה קורה אחר כך? זה רשב"ג נראה לי אומר שאי אפשר להגיד כזה דבר, כי אם כן, מה כוח בית דין יפה? ולכן זה היה תוך סוגיה שדיברנו על כוח הבית דין, ובעצם אם אנחנו נבוא ונגיד, בית דין טעה, אז זה יגרום לזלזול מכל מיני אנשים, ויש דעה חולקת. אבל על זה אנחנו לא מדברים עכשיו. אז ככה. וזה מאוד קשה לקרוא את המשפט הזה, אבל ככה, הם אומרים בסימניו ובמצריו, וזה קושי נגד רב הונא. מה אמר רב הונא? בואו נחזור. שטות כמו פחות משטות, שבעצם נגיד שיש מחילה, נכון? ואין מכר, זה לא בטל, אין ביטול מכר. אבל כאן הוא אומר, בסימניו ובמצריו, אם פחית שטות או הותיר שטות, שזה בדיוק מה שרב הונא אמר, המכר לא בטל, כאילו החלוקה לא בטלה, הרי הוא כשום הדיינים הגיע. אוקיי, חלק מזה נשמע בול רב הונא, כי כתוב שאם היינו מדלגים על המילים הרי הוא כשום הדיינים, דווקא מתאים לרב הונא, כי כתוב, פחית שטות או תיר שטות הגיע, כן? זה בסדר. החלוקה קיימת ואין בעיה. אבל מה הבעיה? הוא אומר, זה כמו שום הדיינים. עכשיו, שום הדיינים שהותירו שטות או פחתו שטות, מחרם בטל. אז זה אומר בעצם שטות זה כמו יותר משטות. וזאת הבעיה וזאת הסיבה, בואו נתעלם מהמילה הגיעו כרגע, כי זה מבלבל אותנו. אבל, כאילו, זה לא שאני סתם אומרת, בואו נתעלם מזה, אבל הגמרא תדון בזה עוד דקה. אז אם לא ניקח את המילה הגיעו, זה כתוב ששטות כמו בשום הדיינים, שבשטות מכר בטל, וזה לא מה שאמר רב הונא. אז הגמרא אומרת, כן, וזה מה שאומרים, והשום הדיינים, דשטות כי יותר משטות הוא, וזאת הקושי. הרי בשום הדיינים, שטות זה כמו יותר משטות, ולא כפחות משטות, כמו שאמר רב הונא. אז כאן אומרים, אמר לך רב הונא, רב הונא יכול לטעון כך, וכאן נתעסק במילה הגיעו, ולהתאמך, לפי שיטתך רב יהודה, כאילו, אם רב הונא היה כאן, הוא היה בעצם מקשה על הדעה האחרת מהמקור הזה. הגיעו קטני. הרי כתוב בתוספתא הזאת שדווקא בשטות הגיעו, שהמחיר לא בטל. אז כאילו מה אתה מקשה עליי משם? הוא יכול להגיד, הרי כתוב הגיעו, אלא. אז שזה בעצם אומר מאוד קשה לקרוא את הדבר הזה. כי אם נגיד ששטות כמו בשום הדיינים, אז המחיר בטל. אבל מצד שני כתוב שזה כמו שום הדיינים, אבל המחיר לא בטל. אז משהו לא מסתדר. אז עכשיו אומרים, אלא כש... אז איך... רב הונא טוען שאפשר לקרוא את המקור הזה, אלא כשום הדיינים ולא כשום הדיינים. זה דומה במידה מסוימת לשום הדיינים, אבל זה לא דומה לשום הדיינים במידה אחרת. איך רב הונא יקרא את זה? כשום הדיינים לשטות, ולא כשום הדיינים דילוהתם בתל מקח לילוהך היגיעו. איך זה דומה לשום הדיינים? שאיפה, אם אומרים בסימניו ובמצריו, מה מרווח טעות או מרווח שגיאה, זה בדיוק בשטות ולא ב-1:24. כלומר, זה דומה לשום הדיינים בזה שמה בדיוק המרווח טעות. ואז אומרים, המרווח טעות זה שישית ולא 1:24 כמו במקרים אחרים, נכון? שדווקא בסימניו ומצריו, האחוזים, כן, המרווח זה שישית. אבל זה לא כשום הדיינים כשאנחנו בדיוק בגבול. בשישית בדיוק, בשום הדיינים זה כמו יותר משטות, והמקח פטר. אבל בסימניו ומצריו זה פחות. ואז זה איך שקורא רב הונא את העניין, וזאת הסיבה שכתוב כאן, ובואו נחזור ונקרא את התוספת עכשיו בדרך שזה מובנת. בסימניו ומצריו, פחית שטות או הותיר שטות, הרי הוא כשום הדיינים, ששטות זה בדיוק הגבול. אבל בשטות בדיוק הגיעו, בשטות בדיוק המכר קיים, כאילו החלוקה קיימת, לא צריכים להחזיר שום דבר, רק כשעוברים את השטות ונותנים יותר, כן, יותר משטות הבדל, אז כאילו פתאום נותנים עוד קצת יותר או פחות, כן, אז בטל המקח, אוקיי? ואז אין קושי לרב הונא. אז מה שעשינו עד עכשיו,
הבנו את המשנה שבעצם פתאום במקום 1:24 זה שישית, כשאומרים את המילים בסימנה ובמצרה, ראינו מחלוקת בין רב הונא ורב נחמן, סליחה, רב הונא ורב יהודה, מה קורה בדיוק בשטות, כי המשנה אמרה על יותר, כאילו פחות ויותר, ולא ידענו מה קורה בדיוק בשטות, ויש מחלוקת. והבאנו קושי נגד אחת מהשיטות, ופתרנו את הקושי. עכשיו אנחנו עוברים למקרה. רב פאפה זבן ערה מההוא גבר. רב פאפה קנה שדה ממישהו, עוברים עכשיו לעמוד ב', אמר לי, הביה 20 גריבי משחי. הוא אמר, כאילו המוכר אמר, בעצם אני אתן לך השדה הזאת שאנחנו מדברים עליו, והשדה יכול להוציא 20 מידות, 20 שאים של דברים, אוקיי? בעצם זה היכולת של אותה שדה. זה המידה של מה שאפשר לשתור כאן. ולא הווה אלא 15. אבל מה קרה? זה היה 15 ולא 20. עכשיו, מה ההפרש כאן? רביעית, נכון? רביעית זה הרבה יותר משטות. אז אל תלכמד אביי. אז רב פאפה רצה, כן, הלך לאביי ואמר, מה פתאום? הוא מכר לי את השדה הזה. אמר שזה 20, יכול להוציא 20, וזה רק יכול להוציא 15. אז אני רוצה לקבל את ההפרש. או שינקה את זה מהסכום ששילמתי. אמר לי, ולפי מה שלמדנו במשנה, כי אפילו אם הוא סימן לו בסימנה במבצרה, ופאפה ידע, כאילו, מה העניין עם בסימנה ובמצרה? בעצם, כנראה ראה את השדה, וידע על מה מדובר, אז מה פתאום אפשר לבוא עם טענות? אז רק אם זה שישית, אפשר לבוא עם טענות, אבל פחות מזה, כן, אז אי אפשר. לא כמו ה-1:24 במקרה הקודם. אבל כאן, זה בטח יותר משטות, אז הוא אמור לקבל את זה בחזרה. אבל אומר לו אביי באופן קצת מפתיע, סברת וקבלת, כאילו, אתה ראית וקיבלת, ואין לי מה לעשות. ידעת בדיוק. וכאן, בעצם המפרשים מסבירים, כנראה רב פאפה היה יכול להבין ממה שראה, שזה רק מוציא 15. ולכן, הוא אומר, אתה לא יכול לקבל שום דבר בחזרה, אוקיי? ו... שנייה, מצאתי לך, כן, בוא נקרא ברשב"ם שנייה, אמר לי, אביי, מה זה למימר לך? דהי דקאמר 20, כאילו, מה, אז זה קצת מוזר. הבן אדם שמכר לרב פאפה אמר 20, ובאמת זה רק 15, רב פאפה ראה את זה, אולי ידע, כן, כנראה שידע, ואז הבן אדם שמכר יכול להגיד לו, היי דקאמר 20, לא לתת לך 20, לא באמת התכוונתי שאני אתן לך 20, זה קצת מוזר, אחרי הוא אמר כך, שהרי גם הוא היה יודע שאין בשדה אלא 15, כאילו בעצם אומר הבעיה כך, כשאמרתם ועשיתם את העסק, הזה אמר 20, אבל ידעת שזה לא 20, וגם הוא ידע שזה לא 20, קצת מוזר למה הוא אמר 20, וזה מה שנראה בגמרא, אבל הרשב"ם כבר מסביר עכשיו, אלא דעדיפה כ-20 של שדה אחר. אמר לך, ולהשביח מקחו אמר כך, אוקיי? מה העניין? זה שיווק, כן? כשרוצים למכור משהו, אומרים דברים ממש טובים על זה, נכון? אז כולם יודעים שזה 15, אז למה הוא אמר זה יכול להוציא 20? כי הוא רצה להגיד, זה שדה כל כך טובה, כאילו, כל כך טובה, איכות כל כך טובה, שזה כמו שדה של 20. וכולם ידעו את זה, בעצם גם אתה ידעת את זה, רב פאפה. אז לכן, כן, זה כמו שאומרים, לא קראתם את המילים הקטנות, נכון? את האותיות הקטנות. כי, כן, באותיות הגדולות אומרים דברים שהם לא בדיוק האמת, אוקיי? אבל ידעת וקיבלת, אז אין מה לעשות. אז עכשיו, מקשים. והתנן, אבל רגע, במשנה שלנו כתוב, סימנה ומצרה, נכון? פחות משטות הגיעו עד שטות ינקה. אז איך אפשר? כן? הרי זה רבע, אז ברור שאפשר. אז אומרים לו, הנמילה הכד אלוקים לבגבי. זה מקרה שהוא לא ידע על טבעת השדה ובדיוק הגודל. אבל הכד הקים לבגבי סבר וקביל. אבל במקרה הזה, ואנחנו לא יודעים איך, אבל היה ברור לאביי, שרב פאפה ידע על השדה הזה, שזה לא מוציא יותר מ-15. והוא קיבל על עצמו, אז אם ידע בדיוק מה הוא מקבל, ובכל אופן הסכים לעסקה, אז אי אפשר לבוא בטענות אחר כך. אז אומרי, וכאן
אנחנו כבר יודעים את זה כי קראנו את הרשב"ם והוא הסביר על פי זה, אבל בואו נראה בגמרא. והעשרים אמר לי, אבל רגע, הוא אמר לו עשרים. אז אמר לי, דעדיפה כעשרים. אז אביי מסביר, לא, כשהוא אמר עשרים, הוא התכוון לכך שזה טוב כמו שדה של עשרים, מבחינת טיב השדה. אבל לא מבחינת הכמות, וזה לא באמת מה שהוא התכוון, ואתה היית צריך לדעת את זה, ולכן קיבלת על עצמך, אז אין מה לעשות. אז מה שראינו כאן, שלמרות שכתוב במשנה שאחרי שישית, או אולי בשישית, כבר אפשר להחזיר, כאילו, ולתקן, אם יודעים בדיוק מה מקבלים, אפילו אם המוכר אמר משהו אחר, זה לא משנה מה, כן, אם אפשר, ובואו נגיד את זה במילים אלו, אם אפשר לפרש את דברי המוכר בצורה אחרת, כלומר, שניסה לשווק את זה, ולכן אפשר להסביר שמה שהוא אמר 20, בגלל שזה ברור לכולם, ורק במקרה שזה כנראה ברור, ולא מופיע כאן איך יודעים אם היה ברור או לא היה ברור, אבל כנראה, אולי גם אפשר להבין, הבדל בין 15 ל-20 זה הבדל גדול, וכנראה רב פאפה היה אמור לדעת את זה, ולכן אם אפשר להסביר את הדברים, 20 בצורה אחרת, אז באמת המכר קיים. עכשיו אנחנו עוברים נושא, למרות שכאילו זה לא בדיוק דומה, אני לדעתי יש שתי סיבות שזה מופיע כאן, אחד שזה די דומה לעניין בסימניו ומצריו, כאילו יש איזושהי חלוקה שמישהו מקבל ואז צריך לתקן את זה, אבל מדובר בחלוקת נחלה, שזה קצת אחר. ואני חושבת שהסיבה שאנחנו עושים את זה, זה גם הרבה פעמים אנחנו רואים שזה מעבר לחלק הבא במסכת בבא בתרא. אנחנו עוברים נושא עוד מעט, בעוד דף, אוקיי, בדף ק"ח, בעוד דף וחצי, אנחנו עוברים ל"יש נוחלין ומנחילין" ודיני נחלה. אז אנחנו כאן מקבלים קצת פרומו למה יהיה בהמשך. אז תניא רבי יוסי אומר, האחים שחקו, כיוון שעלה גורל לאחד מהם, קנו כולם. יש לנו מקרה שיש אחים שצריכים לחלק נחלה, פתאום לומדים שלפעמים חלקו נחלה בגורל, שבעצם מה עשו? לקחו את כל הקרקע של האבא, חלקו את זה לחלקים שווים, ואחר כך איך יודעים מי יקבל מה? זה הכי פייר, נכון? עושים כזה גורל. לא ברור בדיוק, לא מסבירים איך עשו את הגורל, אבל כן, לקחו פתקים, לקחו לא יודעת מה, ועשו גורל. אז עכשיו, מה יש לנו? בואו נגיד שיש שני אחים, כיוון שעלה גורל לאחד מהם קנו כולם. זה משפט שמאוד קשה להבין. אם יש שני אחים זה די ברור. אחד מהאחים כבר לקח, כן, לפי הגורל ירד עליו שאתה מקבל את החלק הזה. אז באותו רגע, למרות שלא עשה קניין על הקרקע, הרי הוא קנה את החלק שלו, והאח השני כבר קנה את החלק שלו, ואי אפשר להתחיל להתווכח ולשנות משהו. זה מאוחר מדי. אם זה שלושה אחים זה קצת מסובך, כי לפי מה שכתוב כאן, כיוון שעלה גורל לאחד מהם, הרי כולם קנו, אבל קנו מה? הרי שאר השדות מחולקים בין שניים ולא יודעים מי קיבל מה, או בואו נגיד שיש יותר משניים, כן? אז מה זה אומר קנו כולם? אז יש כל מיני פרשניות, אפשר להסביר, אני אסביר בצורה פשוטה, אולי הכוונה שהראשון קיבל כבר את החלק שלו, והשאר עכשיו קנוי במשותף לשאר האחים, והם יחלקו את זה כנ"ל בהמשך. כאילו, יש כאלה שאומרים, זה אומר שהם יכולים לחלק את זה בצורה אחרת, אם רוצים, ולאו דווקא בגורל, או דווקא הם חייבים גורל, כי כבר הכל התחיל בגורל, אז ממשיכים בגורל. יש כל מיני דרכים איך לפרש, אבל העיקר שלא חוזרים למה שהיה קודם. כלומר, הראשון כבר קיבל, והשאר יתחלק בין שאר האחים. מי טיימה? Okay, ושוב, זה בגלל, למרות שאין קניין כאן, זה כאילו שיש קניין. אז, וזה מאוחר מדי להתחיל לשנות. מי טיימה, אוקיי, דרך אגב, זה לא קשור בכלל למה שלמדנו. הדבר הזה קשור בגלל מה שנאמר בהמשך. Okay, ועוד מעט נראה את הקשר. אמר רבי אלעזר, כתחילת ארץ ישראל, מה תחילה בגורל? אף כאן בגורל. כמו שחלקו את ארץ ישראל בגורל, גם כאן בגורל. וזה אומר, ברגע שירד הגורל, כאילו עלה הגורל שנחלה, כן, שבט זה מקבל נחלה הזה, זה כבר היה שלם אפילו שלא עשו שום קניין.
אז כנ"ל לגבי חלוקת אחים. אז שואלים, רגע, אם מה להלן בקלפי, אוקיי, המילה קלפי שאנחנו מכירים זה בא מכאן, אם מה להלן בקלפי ואורים ותומים, אף כאן בקלפי ואורים ותומים. הרי אם רוצים ללמוד את זה מאיך שחקו את הקרקע בחלוקת הארץ, הרי לא רק עשו בגורל, אלא הגורל היה בצורה של קלפי, כאילו יש כל מיני צורות שאפשר לעשות גורל, אבל הגורל היה עם פתקים, וגם היה על פי אורים ותומים, ובגלל שכך עשו אז, אז אולי גם, כאילו כשאנחנו מדברים, אולי אחים, וכאן הם לא באמת אומרים שבואו נחלק נחלה של אחים על פי אורים ותומים, אבל אומרים, כל עוד זה לא דומה, וזה לא בקלפי ובאורים ותומים, שזה לא, אז כן, אולי עשו קלפי, אבל לא עשו אורים ותומים, אז אולי זה לא באמת נקנה, כאילו קנוי לאחים. אז אמר רב אשי, אוקיי, עכשיו, איך קורה קניינים בצורה שכזאת? אם אין קניין ממשי, מה יש אבל? יש את הדעה, הרצון של האחים להקנות את החלקים זה לזה. אז אומר רב אשי, מה גורם לקניין כאן? כאילו בחלוקת הארץ זה היה אורים ותומים. כולם סמכו על אורים ותומים ועל הקלפי ואמרו, אוקיי, יש קלפי, אורים ותומים, אז אני מוכן בעצם, בוא נניח ככה, כל הארץ הייתה נחלה של כולם. אז כל אחד צריך בעצם להקנות את החלק שלו בחלק המשותף ולהגיד, טוב, אני מוכן לתת את זה לצד, כן, למישהו אחר. אז מה נתן את הרצון הזה לעשות, להקנות? זה שיש אורים ותומים ויש קלפי, אבל כאן אין. אז אולי אח אחד יגיד, היי, זה נפל עליך הגורל, אבל אני רוצה את החלק הזה. ולכן אולי נגיד שזה לא קנוי. אז אומרים, אומר רב אשי, בהי הנאה דקצייתא להדדי, גמרי ומקנה להדדי. יש כמה דרכים להבין את זה, אבל מה זה אומר? כל אחד נהנה מכך שיודע שהוא יקבל חלק, כן, תמורת האח השני, ובעצם כדי כל אחד, בוא נתאר את המצב, אוקיי? יש אחים שקיבלו נחלה. אם הם ממשיכים להתווכח, אז אף אחד לא יקבל כלום, נכון? כל עוד הם מתווכחים, אין להם קרקע. אז כל אחד נהנה בזה שאחד מציית לשני ובעצם לוקח את הקרקע ונותן ובאותו רגע גם מניח את הקרקע האחר לאחר, לאח האחר. אז כל אחד רוצה בזה, רוצים שזה יתחלק. ולכן ברגע שנופל הגורל הראשון, שזה בעצם משחרר את הקרקע שהשני יכול לזכות בקרקע השני, מוכן, כן, להקנות את החלק הראשון לאח האחר כדי שהוא יקבל את החלק שלו. אוקיי? זה בעצם באינטרס שלו. ובגלל זה הוא מוכן להקנות. אז זה המקרה הראשון שראינו, שזה בעצם ברייט עם רבי יוסי, שמדבר שהאחים שחקו, כיוון שעל הגורל, אחד מהם קנו כולם. עכשיו נמשיך למחלוקת. איתמר. שני אחים שחקו, וכאן אנחנו נמצאים בסיטואציה דומה, הסיטואציה דומה לסיטואציה של המשנה, ובגלל זה זה כאן, למרות שזה לא בדיוק, שיש איזושהי חלוקה, אבל יש טעות בחלוקה, אוקיי? אז במשנה זה היה, סימנה ומצריו, כן, אני מוכר קור, בית קור, ואז מתברר שיש הפרש גדול, כן, יותר משישית, ובטל, כן, צריך לנקות. אז מה קורה כאן? שני אחים שחלקו, אוקיי? יש אבא, מת, שני בנים, חלקו את הנכסים, יופי. אבל מה קרה? פתאום בא להם אח ממדינת הים. הם לא ידעו שהאבא נסע לאיזשהו מקום אולי, הוליד ילד שם, והילד הזה בא ואומר, אני גם אח. ועכשיו צריך חלוקה אחרת, כי כל אחד קיבל 50% ובעצם מגיע להם 33. כן? אז מה צריך לעשות? אז מחלוקת רב ושמואל. רב אמר, בטלה מחלוקת. כל החלוקה בטלה צריך להתחיל מההתחלה. אוקיי? אומרים, אוקיי, כל אחד מחזיר את מה שקיבל, ונעשה גורל חדש. שמואל אמר, מקמצים. והאמת, יש מחלוקת גדולה, מה זה בדיוק מקמצים? נלך לפי הרשב"ם. אוקיי? כל אחד קיבל 50%, אז מה עושים? לוקחים כל אח, צריך לתת חלק מהנחלה שלו, כן, שישית בעצם, ואז זה נותן שישית, ומגיע השליש לאח השלישי. ובעצם מה שזה אומר, שהקניין היה בסדר, זה קצת אומר למשנה שלנו, הרי קנה אבל קיבל יותר מדי, אז מה עושים? מה שקנה קנה,
פשוט מורידים חלק, כן, ומעבירים את זה חזרה. אז גם כאן, מעבירים את זה לאח השלישי. אז אמר לרב ולרב נחמן, קודם שואלים הרב, לרב דאמר בטלה מחלוקת, כן, שוב, זה לא מחלוקת, זה החלוקה, כן, שבטלה החלוקה על מהדר דינה. נכון? זה נשמע שהדין חוזר, שבעצם מה שנעשה, למרות שזה נעשה כדין, החלוקה מההתחלה, זה בטלה, נכון? אלא מעתה, אז אם כן, הני בית לטה דקיימי ואזו ביתרי מיניו ופלוג, החנמי דבטלה מחלוקת, עורכים השוואה, ועוד מעט נראה זה לא השוואה טובה, אבל עורכים השוואה ואומרים רגע. אז אם יש לנו שלושה שותפים, הני בית לטה דקיימי, ואזו ביתרי מיניו ופלוג, מה קרה? היו בית לטה, היו שלושה אנשים בעסק ביחד, בשותפות. ושניים מתוכם, אוקיי, דקיימי ואזו ביתרי מיניו, שניים מתוכם הלכו, ופלוג, הלכו לביתים ואמרו, אנחנו רוצים לפרק את השותפות ולקבל את החלקים שלנו. אז שניים מתוכם, לא כל השלושה, הלכו לביתים, זה די דומה, שני אחים בלי השלישית חלקו את הדברים, הם הלכו וחלקו, ואמרו, חלק אחד אליי, חלק אחד אליי, והשלישית לפלוני. אבל עשו את זה בלי השלישי בסיפור, אולי השלישי לא רצה, אולי גם לא רצה את החלק הזה שקיבל, כאילו הוא לא היה שם בביתים, כמו האח הזה הרחוק, לא היה בנידון כשעשו. אז החינמי דבטלה מחלוקת, כאילו אם השלישי היה בא ואומר, אני לא רוצה את החלק הזה של העסק, כן? אז בוא נעשה חלוקה בצורה אחרת, כן, בואו נגיד שאנחנו מדברים על הסחורה, זה לא רק סכום כסף שכל אחד קיבל, כן, בימינו אולי זה היה יותר סחורה, אבל הוא אומר, אני לא רוצה את הסחורה הזאת, כן? אני רוצה את הסחורה הזאת, לא יודע. אז מה, אתם אומרים שזה יתבטל? ברור שלא. שניים אחו, חלקו את זה בביתים, ביתים קבע, השלישי לא יכול לבוא בטענו. אבל לפי רב שאמר שאם השלישי לא היה בתמונה עם האחים, הרי הוא יכול, אפשר לבטל את כל החלוקה. זה באמת לא דומה, וזה מה שהגמרא תגיד עכשיו. הכי השתא, הטם נחיתא דעתא דבית לטא מעיקרא. הכא לא נחיתא דעתא דבית לטא מעיקרא. יש הבדל גדול. באחים, הם חלקו את זה 50-50, כאילו, חלקו את זה בחצי. כל אחד קיבל חצי, והתברר שהחלוקה לא הייתה נכונה בכלל, כי לא חלקו את זה לשלוש. ולכן, בגלל זה, זה בטל. זו חלוקה לא נכונה. זה היה בטעות טוטלית. בשותפות זה היה בסדר גמור, זה פשוט שלא התייעצו עם השלישי, אבל כל אחד קיבל שליש, ובגלל זה אולי הוא לא אוהב את השליש שקיבל, אבל זה נעשה בביתים ואין מה לעשות. אז לכן הקושי נגד רב, כאילו שמנו את זה במקום, הכל בסדר. אמר לי רב פאפה להבאי, עכשיו נשאל שאלה על שמוע ונראה את התשובה רק מחר. לשמוע דאמר מקמצין למימרה דקמדינה. מה, זה נשמע שהדין קיים, כאילו החלוקה קיימת, פשוט כל אח צריך לתת קצת ממה שקיבל לאח השלישי. אבל לכאורה אומרים שהדין קיים, בדיוק הפוך מרב. אוקיי, למה זה בעיה? והרב ושמואל דאמרי תרוויו, אבל רגע, רב ושמואל שניהם אמרו, ראינו את זה ממש אתמול, פור ב-30 אני מוכר לך, יכול לחזור בו אפילו בשעה האחרונה. קור ב-30 שעה בסלע אני מוכר, קור ב-30 שעה בסלע אני מוכר לך ראשון בראשון קנה. בואו נדבר על המקרה ואז נדבר על איזה חלק מהמשפט הזה חשוב ואיך זה מכשה על שמוע. אז נתחיל עם הבנת הפסקה שציטטנו. כשכבר למדנו את זה אתמול אז לא קשה לחזור על זה. אז אם מישהו אומר קור ב-30 אני מוכר לך ואומר כאילו זה סכום אחד גדול ו... כל המחיר, כן, כל העניין זה על ה-30 סאה, סליחה, על הקור שמוכר ל-30 סלעים, אז שום דבר לא קנוי ללוקח עד שמקבל את הסאה האחרונה, ואז, כן, עד אז, כל צד יכול לחזור בהם. אם אומרים אבל קור ב-30 ומוסיפים את המילים סאה בסלע, ואז בעצם מפרידים, זה כאילו שיש 30 עסקאות כאן, אז בכל סאה 130, ראשון ראשון קנה. ברגע שמדד, הרי זה כבר בידי הלוקח ואי אפשר לחזור. כן, לא המוכר ולא הלוקח. אז עכשיו מתמקדים בקור ב-30 אני מוכר לך, יכול לחזור בו.
אומרים, אם שמואל אומר שברגע שמתחילים לחלק את הנכסים, או ברגע שמחלקים את הנכסים, זה גמור, נכון? אז למה קור בשלושים, כאילו אם אומרים קור בשלושים, ומודדים אחד, שתיים, שלוש, וזה כבר בידי הלוקח, למה אנחנו אומרים שאפשר לחזור בהם? בעצם זה נשמע שנכון שלא הגענו לסוף עדיין. גם אצל האחים לא הגענו לסוף עדיין, כי מתברר שיש טעות. עכשיו זה שונה. אבל שם זה בגלל שיש טעות. אבל אולי אפשר להגיד, עד שזה לא מחולק בצורה הנכונה, הרי זה לא מחולק. ובטל, אפשר להגיד שבטל החלוקה. זה מה שרב אמר לו שמואל. שמואל אמר שזה לא בטל, אבל אומרים, שמואל, אם אתה מסכים שקור ב-30, בעצם העסקה לא גמורה עד הסאה האחרונה, בעצם כל צד יכול לחזור בהם עד אז, אז למה לא תגיד אותו דבר כאן? עד שהחלוקה היא נכונה, אפשר לבטל את הדין. וזאת הקושי, זה הקושי, זה קושי קצת, זה באמת שונה, וגם נראה מחר איך הגמרא עונה, שבעצם זה לא אותו דבר. וזה סוף הדף שלנו, אז בואו נעשה סיכום. התחלנו במקרה סימניו ומצריו, שבעצם זה בגלל שכבר הדגיש, זה הסימנים, זה הגבול, וגם נתן מידה, פתאום אנחנו אומרים שזה שונה משאר המקרים, כי זה לא סתם בית קור, אלא ידע מראש מה הוא מקבל, ולכן רק אם הטעות זה שישית, או שישית כולל השישית, כן, או יותר משישית הבדל, כמרווח גדול יותר, אז אפשר להחזיר. אבל פחות מזה אנחנו מניחים שיש מחילה, ואז דיברנו על מחלוקת רב הונא ורב יהודה, האם זה עד ולא עד בכלל, כאילו מה קורה בדיוק בשטות, כי המשנה רק הדגישה פחות ויותר, ואז עברנו לסיפור עם רב פאפה, שבעצם זה לא כמו הדין במשנה שם, כי הוא ידע בדיוק מה הוא מקבל, והיה דרך לפרש את המילים, שזה ה-20 גריבה, שזה היה עניין שיווקי, ולא ממש התכוון ל-20 גריבה, כי כל, וזה אולי, כן, זה עוד צעד הלאה יותר מהמשנה, שברגע שכולם יודעים במה מדובר, יש את העניין של סבר וקביל, וסבר וקביל זה משהו שאנחנו ראינו גם בפרק סוחרת האומנים, כשיש עסקה והוא אומר זה, והוא אומר זה, והוא קיבל והסכים, לא משנה שהמחיר השתנה או זה, הרי קיבל, וכאילו הראה נכונות לקבל משהו שאולי לא בדיוק מה שנאמר, אבל ידע מה הוא מקבל ולכן אי אפשר לבוא בטענות. ואז עברנו למקרים של האחים שחלקו, אז הראשון היה על הגורל, כן ראינו ברייתא ששם מדובר, הגורל זה מה שקובע, אפילו כשאח אחד מקבל בגורל, כל השאר קנו בעצם את השאר פחות בשותפות, ולא צריך קלפי ובתומים, כן לומדים את זה מהנחלה של, של הזה, כשנחלו את ארץ ישראל, נחלו לפי גורל, והגורל בעצם קבע, אז גם כאן הגורל קובע. ומשם עברנו למחלוקת, ושני אחים שחקו, ופתאום מופיע אח שלישי, מה המצב עם האח הזה, האם אנחנו אומרים, כל החלוקה מבוטלת, ומתחילים מההתחלה, זה רע, ושמואל אמר, לא, אנחנו בעצם משאירים את כל אחד, קנו את מה שקנו, כפי שראינו, ברגע שמחקים לגורל זה קנוי, אפילו אם זה בטעות, פשוט צריכים לתקן את הטעות, וכל אחד נותן לשני, כן, לשלישי בעצם, קצת מהנחלה שלו. ואז התחלנו עם קושיות, גם נגד רב, גם נגד שמואל, ואנחנו באמצע פתרון הקושי נגד שמואל. ובזה אנחנו נסיים להיום, נאחל לכולם יום טוב.